ואת עצמותיי אם אקבר מחוץ לארץ ישראל, אין להעביר לארץ ישראל אלא לפי פקודת הממשלה היהודית של ארץ זו, כי תקום. זה הסעיף החמישי בצוואתו של זאב ז'בוטינסקי, החולם והלוחם הציוני. בכ"ט בתמוז תפשין, הרחק מן המולדת שננעלה בפניו בפקודת השלטון הזר, הלך לעולמו והובא לקבורה ליד ניו יורק. 24 שנים נחו עצמות המנהיג הגולה באדמת ניכר, ממתינות לצו. הוא ניתן ב-15 במרס 1964 בהחלטת ממשלת ישראל לפי הצעתו של לוי אשכול, ראש הממשלה. אחרי טקס אשכבה רב רושם בבית הכנסת ריברסייד צ'פל שבמרכז ניו יורק, הוסעו ארונות זאב ז'בוטינסקי ורעייתו יוהנה לשדה התעופה קנדי. בליווי משמרות כבוד של יחידת רובעי ביתר, ותיקי הגדודים העבריים וחיילים משוחררים יהודיים בצבא האמריקני, יוצק הל אלפים למסע הפרידה. ביניהם נציגי ממשלת ישראל וארגונים יהודיים, ראש משלחת הכבוד להעלאת העצמות יוסף קלרמן ובני משפחת ז'בוטינסקי. בתחנת הביניים בשדה התעופה אורלי שליד פריס הוצבו הארונות על כאן מיוחד בצל דגלי צרפת וישראל ולצלילי תזמורת צבאית שנגנה את המנוני שתי המדינות. שתי מחלקות של חיל האוויר הצרפתי דגלו נשכן במעמד אישי המדינה, לוחמי חזית, נציגי ארגונים, מוסדות ומשלחות מקהילות ישראל באירופה. הגנרל פייר קניג, גיבור ביר חכים, אמר דברי הערכה נרגשים לז'בוטינסקי המדינאי והלוחם. לוי אשכול, ראש ממשלת ישראל, ששהה אז בפריס, בא לחלוק כבוד בלוויית שלמה פרידריך, שניצח על הטקס. שדה התעופה בלוד, תחנתם הראשונה בישראל של זאב ז'בוטינסקי ורעייתו במסעם האחרון, עתה ארשת חג מבעוד יום. עשרות משלחות של ארגונים ומוסדות מכל פינות הארץ מילאו את שולי רחבת הטקס הערוכה לקבלת פני הארונות. הארונות הורדו על ידי חוליות של ותיקי אצ"ל וצעירי ביתר. אחר כך נישאו על כתף על ידי משלחת הכבוד בלוויית פני משפחת ז'בוטינסקי עד שתי המכוניות אשר יסיעום לאורך כל הדרך. מפקדו של הארגון הצבאי הלאומי ויושב ראש תנועת החירות מנחם בגין מבשר ואומר: 16 שנה לאחר סילוק השלטון הנוכרי מארצנו ותקומת ישראל שב זאב ז'בוטינסקי למולדת. אדוני ראש ביתר, אבינו, מורנו ורבנו, שבת לארץ אבותיך ובניך. יעקב מרידור, סגן מפקד אצ"ל בלוויית קציני המבצעים של אצ"ל ולח"י, יוצא להניח על ארונו של המצביא את חרבו מימי הגדודים העבריים, אותם יזם והקים במלחמת העולם הראשונה, עמם הלך ואותם הוליך לקרב. חיילת אצ"ל, רחל אוהבת עמי, אסירת עולם מימי מאורעות תרצ"ב תרצ"ט, מניחה זר של פרחים צחורים על ארונה של יוהנה ז'בוטינסקי. לסיום הטקס נאמר קדיש בציבור והושר ההמנון הלאומי. עתה נעים הארונות לתחנות המסע האחרון. ברמת גן נערך טקס קצר בו חלקו כבוד ראש העיר וחבריו למועצה. ליד אנדרטת דוב גרונר נעצר המסע לפגישה דוממת בין המורה שציווה למות או לכבוש את ההר ובין התלמיד שקיים את הצו בגופו ובדמו. כאן הונחו זעירים על ידי משלחות מבני משפחותיהם של עולי הגרדום מימי המרד בשלטון הזר. הרכב המסיע את הארונות נהוג חליפות בידי שלושה מפקדים מחיל הקרב של אצ"ל, אליעזר זמלר, ברוך ויינר ושלמה שמחון, ולימינם מלווי הכבוד, אהרון פרופס הבית"רי הראשון ואייזיק רמבה מזכירו של ראש בית"ר. בכיכר הרברט סמואל על שפת ימה של תל אביב מוצבים הארונות על תשתית ברזל שחור ועליו טבלאות של שיש גלילי. יאיר זאב וקרני ז'בוטינסקי, נכדי המנהיג המנוח, מדליקים אבוקות ראשונות. שבעה גברים נכי הבריגדה היהודית, אצ"ל, לח"י וצה"ל
מדליקים שבעה קני ענק שאורם ניסה אל ים ויבשה. מעתה ועד לשעות אחר הצהריים של יום המחורת לא ימוש מכאן משמר. ראשונים למשמרות הכבוד, עשרת חברי הנהלת המבצע, המייצגת את כל הגופים הציבוריים שנתנו יד לקיום הצוואה. הקהל הגדול שציפה מבעוד ערב לבוא המסע, מתחיל לנוע לאיתו ולעבור על פני הארונות. כך יעברו כל שעות הלילה 200,000 איש ואישה מכל סדרות הציבור, זקן ונער, חסיד ויריב יחדיו. דומיית הלילה לא תופר אלא בהמיית הגלים, פעמי המשמרות המתחלפים כל חמש דקות, ופעימת הלבבות של הגאים והזקופים הניצבים לתת כבוד. בשעות הבוקר המוקדמות עברו פועלי חרושת ובניין שהשכימו קום למלא חובתם לפני צאתם לעמל היום. פה ושם פותח יהודי סידור תפילה ומפטיר בלחש פרק תהילים לעילוי נשמה. בעוד המשמרות עולים ויורדים ללא הפסק, מתחילה ההיערכות לקראת מסע ההלוויה. בשעה 2:00 מתחילות לנוע החטיבות המאורגנות, כשלפני הארונות צועדת ביתר ארץ ישראל. אחריהם נושאי 80 דגלי ביתר מסניפי אירופה, אותם הצילו ושמרו פרטיזנים ולוחמי גטאות. אחרי הארונות בני המשפחה, ראש עיריית תל אביב וחבריו במועצת העיר, רבנים, שופטים, ראשי עיריות ומועצות, חברי תנועת הצוהר מסניפי הגולה, צעירי מכבי, הצופים, הנוער העובד הלאומי והלשכה הצעירה של בני ברית, ותיקי קורפורציות של סטודנטים, חטיבות ברית נשים חירות, אחדות ישראל, היישובים החקלאיים של חירות וביתר, הסתדרות העובדים הלאומית למוסדותיה, ותיקי ביתר, ותיקי הגדודים העבריים, פרטיזנים ולוחמי גטאות, סניפי תנועת החירות וחטיבת לוחמי חירות ישראל. סוגר על סדרת המסע המאסף, חטיבות הארגון הצבאי הלאומי על דגלו ומפקדיו. משני צידי הארון, תורי הכבוד של מסדר ז'בוטינסקי. עשרים ושבעה אלף חולקי כבוד מסיימים מצעדם לאורך 3 קילומטרים טרם צאת המסע לעיר הבירה. תחנה קצרה על אם הדרך, ראש עיריית רמלה ומשלחת נכבדים מניחים זריהם על הארונות בשערי העיר. מעלה הדרך לירושלים, אליה בא ז'בוטינסקי עם תום שירותו בגדודים העבריים. מעלה הדרך לירושלים בין צורעה ואשתאול, שם התהלך שמשון, גיבור סיפורו הגדול אשר חינך ועיצב לוחמים. במעלה הדרך לירושלים יקבלו פניו שלדי השריון משער הגיא, הם שלטי הגיבורים של מלחמת העצמאות. במעלה הדרך יקבלו פניו גם יערות עצי האורן, ההרים שעזבם צחיחים וקרחים בשנת תרפ"ט ועשרות יישובי הספר שנזרעו בהם מאז קמה מדינת ישראל. רמת רזיאל, יישוב המשלט שהקימו תלמידיו חיילי אצ"ל עם תום הקרבות, פלוגת הכביש של חלוצי ביתר היא נחלת יצחק. עם שקיעה חוזר המנהיג הגולה לירושלים עירו, בה הקים את ההגנה, בה נאסר ונידון ל-15 שנות כלא, למענן הדד ונאבק כל ימיו. אבות העיר מקבלים פני המסע בסתירת הזיתים בואכה ירושלים. בפתח גן העצמאות, שם ישכנו הארונות עד למסע האחרון,
באו לחלוק כבוד אישי מדינה ונכבדי עם מתושבי הבירה. את שבעת קני המנורה מדליקים הוריהם השכולים של לוחמים שנפלו בירושלים בקרבות המחתרת. הקהל הרב שנאסף ברחבי הגן מבעוד יום מתחיל לעבור על פני הארונות. נשיא המדינה ופמלייתו בין הראשונים להתייחדות עם זכר הלוחם הציוני. קבוצת ביתרים יוצאי אפריקה הדרומית מדליקה לפיד באש הבוערת למרגלות הארונות. עוד הלילה יוטס הלפיד ליוהנסבורג לעצרת התייחדות. כל הלילה נתחלפו משמרות ומולם עוברים המוני אדם הזורמים מכל קצוות העיר על שכונותיה ושיכוניה. שחרית ירושלים עולה נפרסת בשני עברי החומה על הר הבית הקרוב רחוק הנתון בשבי זרים. עם בוקר גובר גל העוברים על פני הארונות, ביניהם עולים זה מקרוב באו ויקירי ירושלים הזוכרים את ז'בוטינסקי משנות ה-20. לפני היציאה למסע ההלוויה האחרון מתקיים טקס קצר בגן העצמאות. פקודת האבל שכתב דוד רזיאל, מפקדו הראשי של אצ"ל ונציב ביתר לאחר הסתלקותו של ז'בוטינסקי, נקראה בפי דוד ניב, ראש ההנהגה העולמית של ביתר. ביגון קודר ובאבל תהומי מודיעים בזה כי זאב ז'בוטינסקי, החייל הראשון ליהודה וראש ביתר, נסתלק לעולמו והיננו, כי לקח אותו האלוהים. המסע האחרון החל בהשתתפותם של ראשי המדינה, שופטיה העליונים, רבניה הראשיים, אלופי צבאה, חברי הכנסת, ראשי ההסתדרות הציונית, מפלגות ומוסדות ציבור. בראש הרכב המסיע את הארונות, ההנהגה העולמית של ביתר. לפניה גוש יחידות ביתר ונושאי הדגלים, ואיתם יחידת נחל של חניכי התנועה. לכל אורך המסלול חומת אדם חיה של חיילי ומפקדי אצ"ל. מאחורי המכוניות, בני המשפחה, הנהלות תנועת החירות והברית העולמית חירות הצוהר ומשלחותיה מחוץ לארץ, מסדר ז'בוטינסקי, ברית נשים חירות ואלפי חובשי הקומטות, קומטות התכלת של חברי הסתדרות העובדים הלאומית, הקומטות השחורות של לוחמי חירות ישראל והקומטות הכחולות של ותיקי ביתר. עם מפקדת האצ"ל צועד רבם של אסירי המחתרת, הנידונים למוות במלחמת השחרור, התוקים בשופר ליד הכותל המערבי, מפירי גזירת השלטון הזר. בהר הרצל, סמוך למקום מנוחתו של חוזה המדינה, נחצבו הקברים. קהל האלפים הבא בשערי ההר עובר בין מאות הביתרים הצעירים הניצבים כסדרה חיה משני צדי הדרך. רבי המדינה ובראשם הנשיא ופמלייתו מלווים את הארונות. יחידת צנחני צה"ל מדגלת נשקה. מנחם בגין נוטל את חרבו של יוצר הגדודים ומחזירה למשמרת ליוסף פעמוני ממכון ז'בוטינסקי בישראל. עתה מורדים הארונות. על ארונו של ראש ביתר מונחות שקיות עפר שהובאו מקברות קרובים ורחוקים. של שרה אהרונסון, יוסף טרומפלדור, עולי הגרדום ופורצי כלא עכו, חללי אלטלנה, וכן סקיק עפר מאיטליה, מקברות חיילי הבריגדה היהודית. עם סלי העפר שנשפכו על הארונות, קרסו נפלו תחתן מחיצות של דור שלם. ארי ז'בוטינסקי אומר קדיש לזכר אביו ואימו. מסתם הגולל. זאב ז'בוטינסקי הובא לסוף דרכו, נוכח הר הזיכרון לשואה הגדולה, אותה חזה ומפניה הזהיר בעוד מועד. נוכח קבר הרצל חוזר ומהדהד שיר ההספד שכתב ז'בוטינסקי לזכרו, והפעם עליו, על המשורר עצמו. אך חי השם, שירך יושר עד תום.